כן. אני יודעת שהייתה מישהי שרצתה לעשות איתי גם. גם לא היה לי דיסקורד, וזה בכלל אח שלי. יש לך. את לא תביני. שנייה, אבל החרצוף גם צריך לקפוץ. לקפוץ? כן. כן, אבל לא כרגע. מי, את צריכה לקפוץ איתנו. יאללה, 3, 2, 1. די, אז מה לעשות? שנייה אבל. די, אני עושה לכם סלאלומים, עד שתתחילו. רק שתדעו, אני לא עצרתי את זה או משהו, או מוחקת. אני משאירה את זה ככה. מה יש לי? שנייה. עכשיו זה הסקינים שלנו להסתוות. לכי תראי איפה קברת את הפשע. רגע, נו להסתוות, אמרתי להסתוות. עכשיו אתם לא רואים אותי, נכון? איפה את? למה הפכתם לדוקים? עכשיו אני לא מתאים אותי, נכון? מיה. עכשיו אתם לא מוצאים אותי. עכשיו לא מוצאים אותי. קיצר, לא מוחקת, שוב להסכים. אני לא מוחקת, אני לא עושה מההתחלה. שאני מתקשרת לי מי זאת? אמרת ביג בוס, אתה לא שידור חוזר. בואו איתנו לפרוץ לבתים. מי, אבל אני עדיין לא התחלתי... מיה. למה שנינו צריכים להקליט? אז אני גם מקליטה. לא שומעים אותנו, כן? אני מקליטה ואני אשלח לך. כי אני... לא רוצה, אבל את בטלפון. מה הבעיה? טלפון זה יותר טוב. דיסקורד. לא, אין לי. לי יש דיסקורד. רציתי דיסקורד. עשו לי, אני עשיתי על עצמי דיסקורד. את לא יודעת? תקציב יותר גדולה. זה לא סכין, זה סוד. שואו. יש הרבה אנשים תעמדי סורי, אני מוחקת. באמצע. טוב, שנייה. מיה, שנייה. תגידי לגובה שלי. יאללה, חלאס. עוד. זה לא סכין, אז התבלבלתי. תסתכלי. הנה, זה הסכין אבל. פחות. שנייה. טוב. לא, אני נראית גרוע. לא. לא, אל תתחיל. לא, אבל לא דקה, עוד דקה. שנייה, תתחיל אבל. מה? כל שנייה תתחיל. אבל עוד שנייה. נו, די, בוא נתחיל כבר לשחק. לא צריך להקליט. אבל זה כל שנייה, אל תתחיל, אל תכליל. יאללה, תתחילו עד שיש לי תנוחה טובה, יאללה. רגע, אני מוחק את הריסים כי אני איך זה ייראה כמו לא יודעת מה. טוב, בסדר. אני עושה לבד. 3, 2. אני עושה לבד. אבל אני אומרת לך, 3. רגע, אני אמחק. אז אני באה. לי רק למחוק את הריסים. אז אני לא מקליטה, טוב? אני כן. נו, תתחילו, יאללה. שנייה. יופי, 3. שנייה. אפילו לא יודעת מה אני עושה. התחלתי. יצאו. הדוק שלי קופץ. תלכו לבית 3. איפה זה בית 3? 3. תתייג אותי. מה תתייג אותי? הלכתי. הנה, אני לידך. תקפוץ. כל ילד והמסוגלות שלו. איפה אתם? למה? אבל באתי להיכנס, לא מצאתי רק את הבית הזה. אתם כל שנייה. זה לוקח לכם יותר מדי זמן. הנה, אני חוזר, אבל פעם אחרונה, אם זה יוצא פה,
טונים, אני חושבת שאתה עושה לו כזה בכיסא. מעולה. איך חוזרים? לא הבנתי. לי זה לא מפריע. תחזרי להתחלה. לא, איך חוזרים? אתה קרישה זה או לא? זה אתה. איך חוזרים? כי את רצית, שמעתי. להתחלה, לכי להתחלה. אני אראה לה... תעשי ריסט פשוט. איך עושים ריסט? ריסט, לא ריסט. מעצים, שאתם תפתחו לעשו, כאילו אני כל כך עובדת. אוקיי. צריכה לקחת אותם ריבר, סבבה. ריסט. ריספון. הנה אני לידכם, הלאה. תעמדי באמצע. 1, 2. תעמדו באמצע. תעמדי באמצע. יאללה, עמדתי. לא מתחיל, אתם אפילו לא יודעים מה עושים מחשב. טוב, 3, 2, 1. לא, אני נראית גרוע. מי תחליפי לסקין של הג'וק? לא, אני נראית גרוע, אפשר בהתחלה. אם כולנו נהיה ג'וק זה יהיה מוזר. נשבעת פעם אחרונה. הסקין של הזה. אבל נשבעת פעם אחרונה, נשבעת. מההתחלה, בן. איך אני לא עושה אותך? אבל מההתחלה, אני לא רוצה שיראו אותי ככה. אבל אני לא רוצה שיראו אותי ככה. אני הייתי נראית מגעיל. ריסרט. בואי נקבע את זה. ועכשיו תעשי מה שאתה רוצה. אז הנה, 10 דקות. תני לה קצת. תעשי לה פאקל. בן מההתחלה. לא, די. איך לא אבל מה נשבעת מההתחלה? למה כל פעם צריך מההתחלה? די. יאללה, מה משחקים? לא הבנתי. מה עשית? תחייגי רק שנייה לגיא. מה עשית? הייתי שם מה עשית? לגיא. יאללה. רגע, מה עשית אבל בתוך זה? כל שנייה מחדש. אני חושבת. זה היה ככה, בואי. גיא, אמא דואגת לך, אתה בסדר? וקח את אמא. הוא בסדר גמור, לא צריך לדאוג. סתם דואגת לו. מה עשית? מה? זיסי. מה? מה? זיסי. אני יכולה להגיד, שתדעי, אני חושבת, עשית, אני בודקת אם משהו השתנה בך. כאן. אין לי מושג את זה. זה שמושכים כאן. כי יש לך כאן סימן אדום, עשית כאן. מי לא צחק. שתדעי גם כחברה שלי כמעט, אז תגידו. מי יושב עליה? איך היא לא תענה? שתעני. אל תענה. כשאני רק איתנו. לא לפנות אליי? לא לדבר אליי. די, מי אני? דקה, חכו לאמא שלי בטלפון. אמא, די. חכי. אמא, אני רוצה לשחק, את מעכבת אותי. די. לא. למה? יצאת מהמשחק. אפשר לחזור. הנה, עכשיו חזרתי. רגע, דקה, חכו לי, כי אמא שלי הוציאה אותי מהמשחק. עשתה לי דף. הבנו, תסכים. לא, אבל אם פשוט, זה כל כך, זה המון זמן. מצוינת. די, נו, למה זה ככה עכשיו? חכי, זה רק הסקין שלך ברגיל. שנייה. למה איפה... הנה היא הסקינדוק שלי. תעמדי באמצע. רגע. כולכם, מיה, תשימי את השקית. מה עושים? שקית. איזה שקית? זה השקית הזאת שאפשר לפרוט איתה. אוקיי. תשמעו, הולכים לבית 6. יש לכם רובים? לבית 6? ללכת עכשיו? איך רובים אבל? ללכת עכשיו? 3. 2. רגע,